הרבה אומרים לי, למה אני צריך מאמן בתכלס? אז אחד הדברים שאני אומר שאתם יכולים להיות עם תוכנית מעולה, עם תפריט מעולה ועדיין לא לראות שום פאקינג תוצאה. מכמה סיבות פשוטות. סתם דוגמה, אתם עכשיו על תפריט, והוא הוריד אתכם במשקל, שבוע, שבועיים, 3, ומתי שהמשקל נתקע, מה אתם עושים? אתם בתוכנית אימונים, יש תרגיל שמשתפר לכם בחזרות, במשקלים, בהכל, בטכניקה, מתישהו התרגיל נתקע. מה אתם עושים? לאן אתם עוברים? עכשיו יש לכם תקופה לחוצה, שאתם יכולים רק איזה 2 אימונים בשבוע. איך אתם עדיין מתאימים את התוכנית ואת התפריט שלכם ל2 אימונים בשבוע, כדי שתצליחו להתמיד עם כמה שפחות סטרס בתהליך שלכם? איש מקצוע שעבר את אותה דרך כמוכם בהתחלה. הוא התחיל מקומה אחת, ואז הוא הגיע לקומה 10 לאט לאט. הוא יכול לעבוד לכם השראה. יש הרבה פעמים בתהליך שאין לנו מוטיבציה, שיש ימים קשים, שמשהו רע עובר לנו ואנחנו לא יודעים איך לצאת מזה, שברוב המקרים אנחנו צריכים איזו דמות אחת שתשב עלינו ושיהיה את הקול הקטן הזה בראש של מה הוא היה עושה, איך הוא היה מתגבר על היום הזה. אז הכי חשוב זה איש מקצוע שיש לו את זה, ואני יכול להגיד לכם באופן הכי שחצני והכי ישר שיש, לי יש את זה. אז אם מישהו מרגיש שהוא צריך איזו דמות אחת שתפתור לו את כל הסיפור באימונים ובתזונה ואיך להתאים את זה, ושיהיה לו איזו דמות שהוא ירגיש את הקול הקטן הזה בראש של אני חייב לעשות את זה עכשיו, אני כאן בשבילכם.